קוראים לזה בורא פרדות ואהבות, וזה מוקדש למי. חברות כנסת, גנרלים ואנשי עסקים מלוכלכים, התקציבים, המלחמות, התחרויות נעות במעגלים, יום אחד אתם למעלה, יום אחד אתם למטה. אנחנו, שהפסדנו לשמנת, ללובן ולבררה, נצבע כל בוקר את קירות כלשטה. האדמות, הצנזורות והטיפשות יחזרו לבעליהן ונשכח מהטעות, אבל אתם תחזרו לעבוד כפועלי בניין לא גאה, בזמן שאנחנו מהכיבודים המלוכים, שטיינמיץ נהנה. זה יחייב לעלות, לרדת ולעלות, יהיה קשה לכולן לראות את התפוצצות החוקרים ואקדמיות הנוצות. אני אישיתי את הדוקטורט. עיר האלוהים תעלה לכותרות, אפשר לבחור כפיים בזה דוקטור. אני עכשיו כותב, כן. עיר האלוהים תעלה לכותרות הכואבות, את סדום והמורה, ושר המדבר בריבת תאנים ישיר במקלה, לא כל כך גרועה. אבל כאן אין מספיק צמחים, חיות, אולמרט וקטשופ בכדי לשרוד, אז נביא פחות ילדים. וכל הזמן התפרץ לי, אני אמרתי, אולמרט עכשיו? ישמיעו פחות את אי בירוד. אבל כאן אין מספיק צמחים, אולמרט, חיות וקטשופ בכדי לשרוד, אז נביא פחות ילדים, ישמיעו פחות את אי בירוד. ויאמרו לי, לא לפחד מחול, ללא בית נשארתי, לא נלחמתי על הלחם, על המים רעבתי, ניגנתי התראות, פיגועי, הסתעפויות, התרעתי על התאבויות בך, למד התחסמויות שלי ושלך, שבאקריות כוכבים לחשו. למוות לנוס, לרגע יתושים בנו לא בחשו. סביבנו איומים התקבלו מהרבה ליברמן וקצת עם. נרקוד בכי של חיילים שלא ישנים בכפיות, לסטרס המגיע ממכה בפוין הקטנה, אחרי לחיצה מכוונת של שתי ידיות. נצמיח אינטימיות במלחמה שאחריה לא יהיו יותר לידות. ישראל ביתנו, ההיסטוריה של זוגות כמונו זורעת בשפעת הפגישות, שנאות כל כך יפות, סטס. משרד החוץ של גופי התריע לא למסוע על הרצינות שבדמותך. חתמו על שלום בינינו, אבל אף אחד לא שאל אותי איך. הכרנו בדמעות שיער לבן ומוות מתקרב, איך נפרדת ממני, פשוט אני שוב רעב, ארהב ורעב. תודה רבה.